אנחנו בתקופת בין המצרים, וגם לפי הנהוג בישיבות כאן בארץ, אני מדגיש כאן בארץ, נהוג שמסיימים את הזמן עכשיו, כלומר בשבוע הבא קוראים לזה בין הזמנים, אחרים קוראים לזה פרשות חופש, כשיהיה. עכשיו אני על פרשתנו, קוראים להגיד את היסוד הזה, יסוד היסודות. כידוע הרמב״ם, אנחנו יודעים את הדבר הזה, אמונה הזאת, אמונה אמיתית, יסוד כל התורה כולה. מי שלא מאמין, שאני אומר עוד מעט, אם כופר, ינו ינסך ממש, ממש, מה האמונה? שכל מה שנאמר בתורה הקדושה מבראשית, ברא אלוהים, את השמיים ואת הארץ, עד סוף התורה, עצוב כל התורה, לעיני כל ישראל, הכל, הכל, מעט הקדוש ברוך הוא, היום אומר לו למשה רבנו, תכתוב, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, וכך ממשיך עד, עד שהגיע לעיני כל ישראל. הכל מת עבור לדבר. צריך לדעת את הדבר הזה, דבר ברור. מי שאין לו אמונה בדבר הזה, כדי שיודיע את זה, שאין לו חלק בתורת ישראל, שיינו יין נסך. אין מה לפקפק. יותר חמור ממי שמחלל שבת. אני מדגיש, זה יותר חמור מחלל שבת. שם ינינו, אבל מי שקורא כאן, אתה יודעת כאן מתבואות, מי שקורא כאן את הפרשה, מה רואה כאן? לא נאמר כאן, וידבר השם ומשה לאמור, לא כתוב. ספר דברים, כאן דברים, ופרשה הבאה, וכן השאר הפרשיות, לא כתוב וידבר השם אל משה לאמור. משה רבינו מדבר, ואומר, האזין השם ידבר, אז שמר לי מפריט, על כמת הלקחי. אז מפרשים את זה ככה, זה דבר אמיתי. רבי יצחק אבר בן אל, והרמב"ן, יצחק אבר בן אל והרמב"ן, גם אחרים הולכים באותה שיטה, העניין הוא ככה. למשל, כאשר הנחש דיבר אל חווה להסיט אותה, מזה יצאו, אם אנחנו סובלים עכשיו איזה סבל, מקורו מאותה שיחה של נחש עם חווה. שאיפתה, מי ש... הדבר ההוא, הרי הנחש אמר משהו. אז מי אמר את הדברים האלה? מה אמר להם לחווה? איזה לשם אמר לה? שמכל הגן הוא לאכול. הוא אמר את זה ככה. כן. מי אמר את הדבר הזה? הנחש? או להבדיל, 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 להבדיל. הנחש. עכשיו ככה. הנחש אמר לא תיגעו. אני אסביר. העניין הוא ככה, למשל האתון אמרה, הסכן הסכנתי לך להסביך הכו. כל מה שכתוב בתורה, הוא אמר, הוא עשה דברים כאלה. מה הביאו לדברים? הם אמרו את התוכן של הדברים, אבל הניסוח שלהם, הקדוש ברוך הוא בורא עולם, הוא שניסח את הדברים. האם זה מובן? גם וידבר השם אל משה לאמור, הוא ניסח את זה. כשמשה רבינו אומר דברים, האזינו השם וידבר את התוכן, משה אמר, אבל הלשון של התורה כולה, רק הכל מהקדוש ברוך הוא. בראשית, עד המילה, לעיני כל ישראל, הכל, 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 מת הבורא דבר השם. אבל הדברים נעשים, מה שקרה, הוא אמר כך, הוא אמר, זה כן. למשל פרעה אומר, מי השם שישמע אליו? הוא אומר את התוכן הזה, אבל מי ביטא את זה, לומר בצורה כזאת, הקדוש ברוך הוא אמר את זה. אז זה ברור. אז לדעת, התורה כולה מבראשית, עד לעיני כל ישראל מת הקדוש ברוך הוא. אבל הדברים האלו, כל אחד מה שאמר, הקדוש ברוך הוא ביטא את זה בלשון שהוא רוצה, הבורא. זה לא דומה לנביאים. לא דומה לנביאים.
כתוב, אין שני נביאים מתנבאים בסגנון אחד. ישעיה, ירמיה, הם מקבלים שפע הנבואה. הנביאים מקבלים שפע הנבואה. אבל מה, איזה שפע מקבלים? שפע שנבואה יצא מהעניין, אבל מי ביטא את זה? מי ניסח את זה? האם הקדוש ברוך הוא ניסח את זה? כל אחד בפני עצמו. ישעיה ביטא כמו מה שרצה, ירמיה, יונה, כל הנביאים. האם זה ברור? התורה, הניסוח שלה, לשון שלה, זה הקדוש ברוך הוא. מבראשית עד כל ישראל. וזה לא, אף על פי שמשה, רבנו עליו השלום, הנבואה שלו הייתה פה אל פה אדבר בו, ומראה ולא בחידות, ולא בחידות, ותמונת השם יביט, תמונת השם יביט, אדבר, מה זה פה אל פה, אדבר בו, פה אל פה, אדבר, מה זה אדבר? הכל מדבר, אפילו אחי, הכל מטבורית, בראשית הזה אני קורא לסיים. עכשיו אני אראה דבר אחד קצת, אומרים שבי נתן ההפשיץ, זכר צדיק לברכה, כשהגיע למצווה, שאלו אותו, הכיצד, מה היית עושה עד עכשיו? הרי אומרים, שיצרה רע, יצרה טוב, מתי בא? מתי בא יצרה טוב? אבל עד עכשיו... זה רע. עד עכשיו לא... שאלו אותו, מה היית עושה? הרי לא אין לך יצרה טוב, מה היית עושה? אמר, אומר, הייתי אומר לו ליצרה רע, תשמע אדון נכבד. כתוב שמע בין אחיכם ושפטתם צדק, על פי הלכה, על פי הלכה, שכאשר בעל דין רוצה לתבוע את חברו, צריך ששניהם יהיו, זה ידבר וזה ידבר, שמע בין אחיכם, לא לשמע אחד, יש רבנים שנכשלו בדבר הזה. צריך להיזהר בדבר, לשמוע את שניהם, אפילו לא בבת אחד שומע אותו, את שניהם, זה אומר, אחר כך זה אומר, אפילו אחי, צריך ששניהם יעזור. אז הוא אומר, הייתי אומר לו ליצר הרע, תשמע, אתה בא להגיד טענות שלך. תמתין, תחכה לי עד אשר יגיע היצר הטוב, ואז, כי אתה לבד, לא צודק, יגיע את זה, ואז אני אשמע אותך. עכשיו אני קומר בצור אמץ קטן, מי שהולך עכשיו, תקרא לזה מה תקרא חופש, הרי הרחוב מה הוא? ביטויים כהנה וכהנה, ובפרט בדור הזה. אני בילדותי יכול לומר לכם שהרחוב, הרחוב נקי. מה זה נקי? אין מה להתפתות, אין מה להתפתות. שלטים, תמונות. שום דבר, אין. בקיצור, נקי, בהתעוררת כזאת. אדם יוצא לרחוב, יצא, חזר. פעם המשגיח אמר, מי שהולך לתל אביב, זה רחוב שם, איזה רחוב. דיזינגוף. אז אמרו לי איזה רחוב, חזר לישיבה, ירד ממנו הרבה מאוד מירת שמיים. עכשיו, מה קורה כאן? יוצאים בין הזמנים או חופש, יציקו לזה. כמה זמן? כל חודש. שלושה שבועות, עד אלול? כן. שלושה שבועות. שלושה שבועות, נתונים במלחמת היצר, מלבד הרחובות, יש גם המכשיר הנפלא הזה. אייפון. כן. שיש כאלה שמעזים אותו, אז מה לעשות? ושם, בשם, כאן בישיבה, יש כאן שניהם, יש לך יצרה טוב, לומדים תורה, מתפללים, מי שמתפלל כראוי, התפילה, והישיבה, הישיבה, עצם הישיבה, מכניסה קדושה וגם נותנת כוח באדם, אבל ברחוב, אין לך, אז לא אמרו לי יצרה רע, אבל כשמחה טוב זה להגיד בקורתי, טוב, אני אומר עכשיו ככה, הדבר הזה מאוד חמור, חשוב בעיניי. אני אומר את שלי, מי שרוצה לקבל, יקבל, מי שלא רוצה זה העניין שלו. כל מקום, אני מודיע, זה חשוב מאוד מאוד בעיניי. לא מהשעה, משנים קדמוניות כהנה וכהנה. כאן בפרשה הראשי אומר, אלה הדברים לפי שהם דברי תוכחות. ומנה כאן כל המקומות
שהכניסו אותם למקום בהם, פיחסתם את הדברים, אז זה במדבר, אז במדבר, מה שעשו במדבר, בערבה, מה שעשו בערבה. כל מילה ומילה כאן רמז למה שישראל עשו זה וזה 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 וזה. אז בקיצור כאן, הפרשה הזאת תוכיחה. למעשה, החלק הזה של דברים יש בו הרבה תוכיחה. הרבה תוכיחה על עם ישראל, משה רבנו. האזינו השמי והדברה, ושמע שדברי יערוף כמה אתה לקחי. ויש כאלה מילים, השם רחם לנו, קשות, מאוד קשות. עכשיו על הדבר הזה רציתי להעיר, יש בדור שלנו עיוות גמור, אני אומר לך, עיוות גמור. אני מנסה לומר, אולי זה יזעזע קצת, יזיז אתכם. מצוות תוכיחה כאילו ירדה מהפרק. יש תוכיחה של אלה רעים. מה התוכיחה שלהם? מדפיסים מודעות בערב שבת, שאף אחד לא יכול לראות. למה שמה שאמרתי, לצלם את הרב שטיינמן ועליו לצלם צלב, זה התוכיחה שלהם. מי שעשה את זה, אצלי פשוט אין לו חלק למבא. לא זו התוכיחה, לא זו התוכיחה. את מי הוכחת כאן? הוכחת את הרב שטיינמן, הוא לא ראה את זה. את מי אתה מוכיח? זו תוכיחה. גם אם כן. זה המלבין פני חברו ברבים. ועל מה ולמה? קיצור עיוות, יש עיוות. אולי דבר שתבינו אותי, אני מתפלל בעצמי. יש מנהג אצל, לא יודע איך תקרא לזה, לא נפקא מינה, שבשעת התפילה הולך וחוזר. כי נראו לי עצבנים, או אולי אני יודע מה, שום עכשיו, למה זה, הולך וחוזר. אצלי לא נותן להם את זה. אסור היה לדבר עם צעת תפילה. מה אני עושה? מפסיקים, כל פעם מפסיקים. כך שהרגלתי אותם לא מטיילים. אחד, כשגמרתי את התפילה, יכול לדבר איתו. תדע לך, בית כנסת זה לא טיילת. מה זה טיילת? מקום של טיילים. מטוס. אני בילדותי בפוניבז' הייתי קורא בעלה לישון, שכל אדם מנהג שלו, יש לי הרגל, טוב, לא טוב, הרגל, אני לא יכול לישון בלי לקרוא ספר. איזה ספר? הרב דוב כץ. הרב דוב כץ חיפר כמה ספרים על בעלי המוסר, על כלם. כמה מצאים בעיניי כלם, שמעתם על מי? הסבא מכלם. זה דברים מפליאים. שם, איך הסדר שמע, באיזה צורה, איך שבעה דברים בחכם שמה אצליהם מקובלים כהלכה. ועוד כאן, אני ראיתי, רבי ישראל סתם, אם שמעתם עליו, בא לעלות לישיבה, הוא אדם זקן, היה בגיל 90 בערך. הוא ישיבה למעלה, הוא בא מאיזה מקום עולה, והוא שם לב שאני מסתכל. אני רואה אותו מוציא ממחטה מכיסו, הוא מנגב את הרגליים, אני אמרתי, בן 90, כדי להיכנס לבית כנסת כאשר נקי. המצווה שתוכחה, אומרים לך היום, אין מי שהוכיח, אין מי שהוכיח. הרי כתוב בתורה, תוכיח, תוכיח, פרשת קדושי. הוכיח, תוכיח, תעמיד לך ולא תסער אף חטא, מה זה נגמר העולם? אני יכול לומר לכם, מה 100%? כל תוכחה שהוכחתי, הועילה. ודאי מועילה. ריבונו של עולם, יש הרבה יהודים מסכנים, לא יודעים, לא ככה ולא ככה. אני מודה שכן צריך להוכיח בצורה יפה, בצורה נכונה, כמו שצריך. אין הכי למי. אבל מכל מקום, תוכחה מועילה, חזקה. חזקה על כל תוכחה שבעולם, שכן תעשה את שלה. אנשים מסכנים, טרודים בבעיותיהם, בצרותיהם, או צרות של האישה, או צרות של הפנסה,
או כל מיני דברים, כהנה וכהנה, וגם הדור מתוח. יש מתח בארץ. כשאני יוצא לחוץ לארץ, שם אני מרגיש נוחה, מרגוע. כאן לא, יש מתח. כאשר אחי והבנים שלו באים ממקסיקו, איך הם מדברים איתי? באיזה מרגוע, כאשר אני מכיר אותה. והיא מרגוע, המקום גועש. יש בעיות, אז להוכיח. יש אחד, קוראים לו הרב אורי זוהר. הוא תמיד חכם חשוב. אני פגש אותו בחתונה שלי, הבן שלי. היה ספרדי אחד, דיבר איתו על יהדות. ספרדי זקן. הוא אומר, זה השפיע עליו. הספרדי הזה, הוא לא חשב מה הוא עיל. הרי הדברים שאמר, נכנסו בליבו, בבו הזמן. לפעמים הנבט, מתי גודל, לא ככה, חשוב שעים מארבע ימים. לפעמים הדבר הזה ייקח שנה, ואחר כך מתעורר. השנה רחמך על פני המים, כי ברובעים תחוסו על עם ישראל. בקיצור, מי שרוצה את המצווה החשובה ביותר מכל התורה כולה, אני מדגיש, מצווה תוכחה. אלא מה? זה נכון. אני מודה, שמה כיצד להוכיח. אם אתם זוכרים, לפני שבוע או שבועיים, אמרתי מילה אחרת, במקום המילה תוכחה. היא פשוטה, יוזמה. יוד, זין ממה. מה זה יוזמה? תפעל. אני היום עברתי ברחוב. היום. אחד לא דתי בכיפה, זרק לכלוך על הארץ. אני רציתי לגש אליו, להגיד, לא זורקים, יש פח זבל, למה אתה זורק על הארץ? היה את הסיבה של האחות זה לגש אליו. אם הייתי אומר לו את זה, היה מועיל. עכשיו לא פעם אחרת, ודאי הוא שומע. אני לא בא לכאן תראות, אין יש עניין להתגאות עליו. אישה עומדת ברחוב כיכר השבת, בית כנסת אייזנבך, בית מצחר אייזנבך, בחוץ, עומדת בשער, בגש אדום. ניגשתי אליה, אמרתי לה, אסור ללבוש בגד אדום. אז היא דיברה באנגלית, אמרה, טוב, מה היה, שכחתי את המילה רעד, אני יודע קצת אנגלית. רדנה, פרעה. התחלתי לה, איך קוראים באדום? עכשיו עזבתי אותה והלכתי. כל תוכחה מועילה. אישה באוטובוס, איפה תשב האישה הזאת? אמרתי להם אלה כמה אנשים. תשבי ליד אישה לא דתית. ולא קשה איך לדובב אותה. תסלחי, אפשר לדעת מה השעה? אומרת מה השעה. את יודעת איך מגיעים לזה? טוב, לאט, לאט, אחר כך תדבר איתה. אם יש מה להוכיח, תוכיח אותה. וזה בדי ישפיע. מה היא הסוף? הורידו את המצווה הטובה ביותר. הורידו אותה. השאלה הרב, אישה כזאת לדוגמה שלא מכירים באוטובוס, האם ישר לבוא להוכיח אותה זה הדרך הכי מועילה, או צריך להתחיל בצורה אחרת, כאילו לעשות משהו ביחד, או לא יודע מה, כאילו... פתאום לבוא אליו רק להגיד לו יערות, היום אנשים לא יקבלו את זה. היום צריך כאילו יותר להזמין אותם ולעשות איתם איזה משהו, ואז אגב להכניס להם... רבי אליהו, אני אמרתי את הכלל. עכשיו, כיצד לקיים את המצווה החשובה הזו להציל את עם ישראל, עד מתי עם ישראל, עד מתי? כמה שנים מחורבן בעיר? 1948, או אז השיטה השנייה, 1947. תגיד, כך או כך, כמה הרבה שנים, עד מתי? עד מתי הזה? ביטלו את התוכחה. אם תרצו לדעת, כל הדורות נהגו בתוכחה. מה רבנים היו עושים? דורשים ומלמדים. כל הנביאים, כל הנביאים הוכיחו אותנו קשות, קשות. ישעיה וירמיה, איזה דברים אמר ירמיה הנביא עליו השלום? דברים נוראים. אבל הדור שלנו זה לא פשוט להוכיח בלי שאנשים לא יתפגעו, זה צריך אומנות, צריך לדעת לדבר. טוב, מסכים. זה לא פשוט.
אני מדהים, כבר אמרתי, מסכים, תלמד אומנות כמה שתרצה. זה לא הולך, תעשה, העיקר, העיקרון. הרב, להוכיח חילוני, זה אסור או אין מצווה בזה? טוב, עכשיו שאלת השאלה. או שחובה, יפה. בסימן, בסימן תפרש חץ. המשנה ברורה אומר, בביאור הלכה שם, לגבי העניין, אלה ביום הכיפורים. בערב יום הכיפור, שאוכלות עד, עד השקיעה, דברים כאלה. שנחשב, אומר שם, בביאור הלכה, פה כעול, אין חובה להוכיח אותה. למה? כי אם פה כעול. לא, לא, עוד לא גמרתי. אבל אחרים כן. אני טוען, יש שני דינים. יש מצווה תוכחה, ויש מצווה דין ערבות. אני טוען, גם תוכחה, מה שאומר תוכחה פירושו, חובתך, אתה לא עובר את איסור. אבל כל אדם, יש מקום להוכיח אותו בצורה יפה, בתחבולה. אבל אני טוען, נגיד תוכחה הם כאן, אבל מה עם ערבות? כל ישראל הערבים זה זה, רבי עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, הוא אחראי על כלל ישראל, כי שומעים לו. ייבדל חיים הרב שטיינמן בדורנו. זאת אומרת שכן, הרב שטיינמן, שומעים לו, אז הוא אחראי על כלל ישראל. הוא צריך לומר דברים להוכיח את כלל ישראל, על דע ועל דע. מוכיח. הנה הכי נמי, כך צריך להיות, אין דבר כזה לא להוכיח. תדעון, זה יסוד היהדות, זה יסוד הכל. ואני מדגיש, הבורא מוכיח אותנו קשות. לא ככה? כל הצרות, מה זה הצרות האלה? תוכחה! ועל ידי משה רבינו, על ידי הנביאים, כל הנביאים הוכיחו קשות, קשות מאוד. וכל הרבנים הוכיחו, מה זה הדבר הדור הזה? לא. הרב, מה עם הדור של רבי עקיבא? כבר מאז נאמר לא, שלו. לא, הכוונה היא שצריך איך להוכיח. אני עכשיו רוצה מה שרשום אצלי, אני בצעירותי, לפני הרבה מאות שנים, כתבתי, יצא הספר על דבר הזה כבר מישהו. שם כתוב בגמר דף, תמיד כפחת אומרת, איזוהי דרך ישרה, שיבוא לו האדם, דרך ישרה, יוהב, יוהב את התוכחות. יוהב את התוכחות. לא אמר יוהב את התוכחה, אלא את התוכחות. אני מפרש ככה, תוכחות, תרתי משמע, להוכיח את האחרים, וגם לקבל תוכחה. אני למשל בביתי, מרשה לכולם להוכיח אותי. אשתי, הבנים, כולם, מה שתרצו. לפעמים הבן מהבית כנסת מוכיח ומוכיח אותי, טוב, שמעתי אותך מספיק, שמעתי. אני חוזר בי, בסדר, מספיק. אבל אני להם, אני נזהר בעדינות. יש ספר מסוים... טוב, בקיצור, מצוות תוכחה זה חיות. איך לעשות את הדבר הזה? אבל זה החיים. רב קהילה, מה זה רב קהילה? מה זה? יש כאן מהישיבה, אברך יקר, הוא עכשיו במיימי. סיפר לי דבר, דבר קטן, דבר קטן. הייתה מסיבה, ישבו אנשים, אנשים ונשים, אכלו. אני מדבר עכשיו בלשון עדינה, בלשון עדינה, מה שאני יכול להגיד. הוא שם לב שיש כאן בעיה, אני מדגיש, אני סותם את זה, עוטף את זה, כי זה לא נעים להגיד את זה. יש כאן איזו בעיה של צניעות. בקיצור, לא פחות ולא יותר, עקב, עקב, אתם מה זה עקב? עקב. עקב, עין קובץ. המשיך לשים לב לראות מה קורה. באנגלית, מה זה באנגלית? פאולו. וביצור יצאו דברים קשים ומרים. ובסוף היו ירושים. הרבה תקלות, המון, יכולים למנוע מעם ישראל. מה הדבר הזה? אני רואה איזה מחלה, מכה שכמוה. היה כדי שאני ברא רק לומר את הדבר הזה בשביל שיתעורו בני אדם, לא חייב, אני מודה
אני מודה בדבר הזה, אל תבייש, אל תעלי וזה וזה, אני מודה. אבל הדבר הזה, חיות. בני אדם עלו לפתות. כמה טעויות אני יודע שאני טעיתי, המון טעויות, המון. טעויות, טעויות, ומה שתרצו. אבל כשאדם מוכיח את השני, מתקן, מתעורר. בני אדם הם לא נולדו, תליש כולה תחלת. אגב, על פי הדין, אם אדם בא להוכיח את אביו, איך הוא מוכיח אותו? בשאלה, בצורת שאלה. ספר. האם כתוב כך וכך? כתוב כך. אני עשו לי את זה כמה פעמים. אבל אני יודע, הבנתי מה שאתה רוצה. אני מביא לי את היולדק, אני מכיר את הלך, צודק. לא, טוב, צודק, צדק. ואותו דבר גם כן לרב, אפשר להוכיח, אבל מועילים. הרבה חזור בתשובה בגלל התוכחה הזאת. אני סגל לעצמנו את הדבר הזה, איפה שאנחנו הולכים, עכשיו הולכים ברחוב. אני בא לבדוק אותי, עשיתי טעות, פגעתי בעצמי. יש רמת אשכול, יש שם איזה קופת חולים. כן. קיצור שם יש רופא ללב. אז קיצור רופא שכאן, שלח אותי לשם. אני רואה אותו לא דתי. במקום, תראו איפה הגיע המצב, במקום שאני אגיד לו מה קורה לי, מה הבעיית איתי, התעסקתי בו. כך וכך וכך וכך. הוא היה מרוצה, שמע ושמע ושמע. ובסוף יצא תקלה מזה, כי בגלל דבר כזה החמיר המצב והיו צריכים דברים אחרת. אבל אני הוכחתי אותו. ‫הסברת שלו מה זה יהדות, ‫היהדות היא ככה וכך וכך וכך. ‫אני בא להדסה, פרופ' גילון. ‫כמה פעמים אני בא, ‫זה תפקידו, לבדוק אותי, ‫מה יוצא, למה עשה. ‫הוא שמע ממני דברים, ‫יותר מאשר ממנו. ‫ככה זה עוד. ‫הוא שמח, שמח, מקשיב, ‫רוצה להקשיב. ‫ההוא וההוא וההוא. ‫עכשיו תראו. כזו בגמרא, מה שאמרתי, גמר ותמיד, איש דרך, איזו דרך ישר אישהו, שיבוא לאדם, יאהב את התוכחות. אני מסביר, יש דרך אחת, תוכחות שניים, מה זה תוכחה? להוכיח ולקבל תוכחה, שני הדברים האלה, זו הדרך. אומרים לי הפסוקים, אפשר להגיד לכם, על הדבר הזה, איך שתדעו מה זה, איך תוכחה? אמרת רבי עקיבא, אין מה שכתוב. כתוב בגמרא, רב יהודה היה יושב לפני שמואל. שמואל היה רבו של רבי יהודה. אתם יודעים, מי התלמיד הכי מובהק של שמואל? רב יהודה. שיננה, תמיד קוראים. מה זה שיננה? חריף. חריף. וכאילו ישב לידו, באה אישה אחת והיא צועקת. לשמואל, מה היא צועקת? יש לה זה צרה. בזמנם לא כמו היום. היום יש ראש ישיבה, יש רב, יש דיין, כל מיני תפקידים. לא, בזמנם ראש ישיבה היו כל התפקידים עליו. קיצור התחילה לצעוק, יש לה צרה זו וזו וזה וזו. לא שמע לה. שמע, אני אתעלם ממנה והמשיך. קם רב יהודה, מי זה רב יהודה? התלמיד, התלמיד. אמר לו את הדברים האלה. לא סבא להמור, יש אומרים מר, מור. אדוני, התלמיד אומר לשמואל, אותם אוזנו, מזעקת, גם הוא יקרא ולא יענה. כלומר, אתה רבי, אותם אוזנך. לא שומע אותה, גם הוא יזעק, אם יתפלל, לא תתקבל תפילתו. תוכחה אמרורה. מה ענה לו רב יהודה, שמואל? אמר לו שמואל, רישך, בקרירי. רישה דה רישך בחמיני. מי זה ראשו? מי זה ראשו של רב יהודה? שמואל. זה הרב שלו. כן, רישך בקרירי. כאילו שפכת על המים קרים, שלא לומר. אבל רישה דה רישך, בחמימי. מי זה רישה דה רישך? קדוש ברוך הוא. לא. רבו של שמואל. לא, לא. ראש הגולה,
זה תפקיד של מרוקבה. כלומר, מה אתה מוכיח אותי? זה לא תפקידי, מה אני יכול לעזור לה לאישה הזאת? כדאי לה, לאישה הזאת. ללכת למרוקבה. אני שואל שאני כאן, מפסיק דבר הזה. אני עובר ברחוב מלאכי, בערב שבת קודש. אישה אחת, הרבה שנים, נטפלה, היא לא רוצה צדקה. אני עשתה את זה בצורה ככה, בחוצת אותה. התעלמתי ממנה, לא נתתי לה. אני רגע, היא אז באה, בקיצור, הלב שלי התחיל לתעתע בי. מה אתה עושה? אתה לא מוכיח את עצמי, אתה לא בן אדם, אתה לא יודע. איך אתה מתנהג? אישה יהודיה באה אליך. אמרתי לעצמי, אם אני אמשיך עכשיו, גמרתי. אז זה הרב שבת, כן? השבת לא תהיה שבת. כל הזמן לטרטר, טוב, מה עשית? מה עשית? אמרתי, זה לא, אני צריך לתקן את זה. קיצור, שיניתי דרכי. הסתובבתי לחפש אותה. ממקום, למקום, למקום, למקום. עד שמצאתי אותה, נתתי לה מה שנתתי לה. אדם צריך להוכיח את עצמו, את החיירים. קיצור, שמואל מה אמור לו? האישה הזאת, למי הייתה צריכה לבוא? למרוקבה? הוא יכול לתקן, אבל לא, לא לשמואל. על מה המשך? עכשיו תגידו נא לי, שמואל צדק או לא צדק? שמואל לא צדק. לא צדק? למה לא צדק? כי היא פנתה אליו. יש כתובת. אבל הוא אומר זה טיפול שמרוקבה. אולי לפני משורת... אז הוא לא צריך להתעלם ממנה, הוא יכול להגיד לה. הוא יכול להפריח אותה אליו. כן, הוא לא צריך להתעלם ממנה. טוב, יש מישהו בלי צבור שמואל? הרב, שבכל זאת לפני משורת הדין הוא צריך לעזור לה? טוב, מאוד. יש מה שצודק ויש מה שנכון לעשות, שלפעמים זה שתי דברים שונים. לא, אל תתפלפל, למעשה, שמואל עשה טוב או לא עשה טוב? הוא עשה כדין. כדין הוא, אי אפשר לחייב אותו, הוא עשה כדין, ודאי שהוא עשה כדין. אם השם שלח לך אותו, זה סימן שהוא רוצה שאתה תעזור. כמו השור. זה אומר שזה דין. כמו השור עם רבי, הרב. כמו השור עם רבי. העגל. טוב, רוצה את ההמשך? מה ההמשך? כתוב בגמרא ובבתר דף יוד. הגמרא אומרת ככה, נדמה לי אם אני זוכר טוב, רבי יוסף חלה וראה נשמתו יצאה. היום ידוע הדבר הזה, לפעמים זה... מוות קליני. כל יום, מוות קליני. הדבר הזה, אגב, יש אפשרות לאדם להוציא את נשמתו ולהחזיר אותה. טוב, זה ראיתי בספר של הרב זמיר. רבי יוסף כחלה ראה עליונים בעולם העליון, עליונים למטה, תחתונים למעלה. מי זה עליון למטה? ומי זה תחתונים? מצא בעולמות העליונים שמואל הוא התלמיד ורב יהודה הוא הרב. התהפך, כאן בעולם הזה שמואל הוא הרב, רב יהודה תלמיד. אמר לו אבי, בני, עולם... הפוך, הפוך. לא הפוך. גם ישר היית. לא, כן. העולם, זה העולם. למה כתוב? התוספות אומרים שם, יענישו את שמואל. למה לא פנית לאותה אישה? זה הדבר היחיד? בגלל שהוא לא התייחס, הוא התעלם ממנה. כן, למה? נענה יש לה הדבר הזה, שבעולם העליון שמואל נהיה תלמיד, ורבי יהודה נהיה הרב. אולי כי רבי יהודה הוכיח גם. כן, הנה, הוכיח. כמה מילה את הוכיח. אני רוצה לומר לכם, לפעמים דופקים בדלת, רוצים צדקה. מה עושים? השאלה הגדולה, כמה לתת. אבל אנא, אל ישוב דח נכלם. אני אמר שודה. רבי לאו, זה פלפולים, אין לה דבר סוף. יש אנשים חולים בדבר הזה, לא צריכים כסף והם חולים והם מסתובבים. יש בשטיבלה, מסתובבים אנשים שלדעתי עשירים יותר ממי שנותן להם ומבקשים. ברוב, זה ליקוי נפש. זה מלאים אנשים, יש הרבה אנשים שיש להם ליקוי נפש לבקש ולהסתובב. הם לא יודעים לתפקד ברגיל. עכשיו אתם... אבל זה משהו צדדי. עכשיו, מה זה? אל ישוב דח נכלם.
אם אדם ביקש כיצד, תיתן לו משהו, אתה לא רוצה לצאת הרבה, תיתן. למשל, דבק בדלת, אני מסתובבים בית לבית. אתם מסכימים, אני אגיד דבר ש... ודאי תסכימו, 2 שקלים אפשר לתת לו. לא, כי זה כל יום. איפה שאני גר, לדוגמה, זה כל יום אנשים מגיעים ולפקים לא דעתו. הרב, הרבה פעמים, יותר מה שהם שותים כסף, הם שותים חיוך ודיבור ו... לא, אלה שבאים לדעתות הם שותים כסף. לא, לא, הם לא דיבור ולא... זה חיוך. צריכים עובדה סוציאלי. חיוך ולא מקבל דבר. אתם יודעים מה חורבן על מה היה בגיל תברה בשבת? למה היה חורבן? יש כמה דברים היו בגיטין, לא? שבת בגיטין, שניהם. לא בירכו בתורה תחילה. זה תקוף יותר. אמר אולה, לא חווה ירושלים אלא בשביל שלא היה להם בושת פנים. לא היה להם בושת פנים. בדורים יש דבר כזה. אין בושת פנים. שנאמר רוחקו מישהו כי טועים וחולים. אמר רבי יצחק, לא חווה ירושלים אלא בשביל שישבו קטן וגדול. אני לא יכולה להסביר את זה. גם את זה יתקן את העיוות הזה. אין דבר כזה שבו... פלוני כמו פלוני, כל אדם מעלתו. יש היום תוארים, אחד מהישיבה, לא מכאן ישיבה אחת, קיבל מכתב, כתב לו הרב הגאון, בא אליי ואומר, בוא תראה מה כתבו עליי, והוא אפילו חצי גמר אחד לא יודע. אמרתי לו, עכשיו אתה מתלונן, אם יכתבו לו את זה כמה פעמים, תבוא אליי, תגיד לי, למה לא כתבו הגאון? כאן בעבונות בארץ, התוארים, שפע. כל אחד, אני כשבאתי לקבל תעודה כרבנות, מה רבי? הרב רום, בילה רום, כן? אני מבין של פרנק, כתב לי הרב הגאון. אמרתי לו, הרבי זה לא נכון, התעודה הזאת לא נכון. בפנים, מה זה הדבר הזה? למה כתבת את זה? מה מה שמה? מה? מה? יוצא מזה כמו. מה תוארים ככה? זורקים תוארים. עכשיו, מי דגיסה? אם אדם לא יכתוב את התואר, יתלונן עליך, למה לא כתבת לו? מה אני בעיניך בזוי? היום, נגיד רב של... לא רוצה להגיד, רב. אם לא תכתוב לרב הגאון, זה לא פגיעה בכבודו. אם תכתוב הרב פלוני, זה פגיעה בכבודו. זו בעיה, מה למה לעשות? כן, לא, כן, בוא. זה בגלל שכל אברך קוראים לו כבר הרב. אז כדי להבין שהוא באמת רב, אז צריך את התואר הגאון. לא, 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 לא. אף על פי שהוא לא גאון. דווקא אברכים מגיע להם הרב. דווקא, כן. יושבים ולומדים, זה מספיק. זה מספיק לקרוא לו הרב. אז סתם אברך, למד כמה שנים מגיע לו הרב. אני בעצמי. כן, שמע, בן שמרת, בנץ, היה גבי אחד, קיצור, דבר כדי שתדעו את הדברים האלה. כל מי שעולה לתורה, קורא לו הרב, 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 הרב. יש רק 2 לא קוראים הרב. מיועים, אני ועוד יהודי פרסי. היהודי פרסי הזה, הפעם היה בישיבה. הוא היה משהו מה קורה, לא למד בישיבה כלל. אז אני בשמי וקבוע. אני בשמי והוא בשמו. זה לא מבייש הרב? מה אמרת? זה לא מבייש את הפרסי? קיצור, ניגשתי אליו. ניגשתי אליו, אמרתי לו, אני רוצה להגיד, אני לא מבקש ממך כבוד. ממה נפשך? הרי כל הבית כנסת כאן, הרבה אנשים בעלי מלאכה. לא לומדים בישיבה, לא לומדים בישיבה. אתה לכולם אתה אומר הרב. במה נבדלתי אני מכולם? מה נפשך? או שיקרא לי כולנו... שמות פרטיים. בלי הרב? אני אומר, אתה לא רוצה את אני. או, כולם. למה אני לא? מה התשובה שלו? מה הבנות? כמה שקר יש בעולם. הוא
אומר לי, גדול מרבן שמו. כלומר, אני מכבד אותך יותר מכולם, כשאני קורא בשם כמו שמואל. אמרת, גדול מרבן שמו, למה השני אתה קורא בשמו? ובסוף שינה, הועיל בטובו לקרוא לי הרב, כמו כולם, למי קורא הרב? ולמה הרב חושב שבאמת הוא עושה את השינוי? כולם קורא הרב, מקולת, סבא, לא לא, הרב. אז אני כבר בסדר, מה אמרת? למה באמת הוא, לפני שהרב מירלום הוא היה קורא להרב אל השני? פשוט, פשוט. אתם לא יודעים התשובה? זה ספרדי. ברור, ספרדי. פשוט זה ספרדי. יש אפליה בארץ. אין מה לדבר. אין מה להגיד. זה המצב. יש אפליות. רואים ספרדים, הורידו אותם. הורידו את הספרדים. אגב, יש לי פנים, לא נתתי. המשכתי במנהגים. פעם באתי ראש הישיבה, אמרתי, זה חידוש. הוא אומר, זה שלך? אמרתי, אוקיי, מה יש בזה? עכשיו זה, איך יכול להיות שלך? מה יש? מה יש בזה? לא, אחר כך ראו, זה לא זה. יש בעיה. והספרדים צריכים לדעת כל עדה ומעלותיה. אני אצלי, אין חילוק בין אשכנזי לספרדי. אין. ספרדי, אשכנזי, מי שעושה חילוק, רק אנטישמים. הרב, פה אנחנו צריכים להחזיר עודף לאשכנזים או לא? רב, יש עוד הרבה בתחומים של הסמינרים, של בא לידי ביטוי והרבה דברים. יפה אמרת. יש לי נכדה. אין החיצונית נראית והכל. אבי אברך, קיצור שושלת של הבנים, לא רצו לקבל את הבגן. למה? למה לא רוצה להיות? ספרדית. יש אחד, אגבי שלו התכנסת, קוראים הרב פוברסקי, הרב פוברסקי, ניגש לגן, אמר, אתם לא מקבלים אותה, אני אפיץ אתכם, תקיף. כבר קיבלו אותה. למה צריך להגיע לזה? אגב, הנכדה שלי בסמינר, לה נותנים את התפקיד הטוב יותר מכולם. כי היא מוכשרת. מה זה הדברים האלה? הבורא ברא בני אדם שווים. זה חכם כאן, זה חכם שם. אותו דבר. כל זאת, זה מחלה כאן בארץ. ובגלל הדבר הזה, הרבה צרות היו לעם ישראל. ואני אומר לכם, אצל החילונים, או אצל אלה שנקראים דתיים לאומיים, הדבר הזה אין אצלהם, אולי קצת. אצל החילונים דברים שיש הרבה יותר, אבל בשקט. לא, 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 לא. הנה, אתם רואים, ממנים... כן, כן. ממנים רמטכ"ל, רמטכ"ל ספרדי. אבל זה פעם אחת לשלושה. מפכ"ל... זה כיכר ספרדי. גם הוא טעו בשם. גם הוא טעו בשם. מפכ"ל המשטרה. מפכ"ל של המשטרה. רק זה אחד למאה. לא, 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 לא. אתם יודעים, בישיבת מרכז הרב, יד ימינו של הרב צבי קוק היה ספרדי. אצל הדתיים לא, אצל החילונים בטח שכן, אצל החילונים יש הרבה. כן, עוד יותר. זה גוש הציוני. בכל אופן, הדבר הזה מחלה. אני אומר, זו מחלה. זה ספרדי, זה אשכנזי, זה מחלה. האם היה תורי בעצם אומר להוריד את המקור לידה. מאיפה אדם בא? סגירות הבנות זורים, בוכות, עד שהם מכניסים אותם. צריך קומבינות, לחצים, בוכות. כן, מה שהוא אומר. זה נגע מאוד גדול שקורה. רוצים להחליט בית יעקב? בעייתי. אבל הבעיה שהספרדים מתחננים לאשכנזים. שיפתחו מודות שלהם, שגם הטובים, ואז כל אחד ישלח לשני. בסדר, על עצם העניין, למה הדבר הזה, למה האפליות האלה? זו מחלה, זו עדר החמורה, אלה שעושים כן. העסקנים. העסקנים האלה, עתידים ליתן את הדין, פשוטה, עתידים ליתן את הדין. כולנו יהודים, אתה יכול להפלות בין יהודי לגוי, זה כן, אבל בין יהודי ליהודי, מה זה הדברים האלה? אבל זה רב גדל שאמר את זה, שיהיה מכסה עד 15%. ש?
יש איזה רב גדול שאמר את זה, שיהיה מכסה של ספרדים. שיהיה מכסה עד 15% ספרדים, לא יותר. זה טעות, פשוט טעות. זה רב גדול, זה לא איזה משחק צעצוע. וכי רב גדול לא יכול לטעות? אז תתבלבלו, גם רב גדול יכול לטעות. היו דברים מעולם. כל דבר שיהיה, יכול לטעות. מה אני מדבר עכשיו משפט תוכחה? פשיטה שרב יכול לטעות, טועה. שמואל, הרבי שמואל. כן, לא, יש הרבה גדולים שטעו. אנשים חושבים, מה הרב הגדול, אמר, נגמר, אמר. התחשב בו, כן. יש מושגים שהכניסו אותם, עסקנים, עסקנים תקיפים. אל תדעו לדעת, אבל איפה הגיע השקר. הרב פוברסקי זה, הוא הגבי של בית כנסת שלנו, הוא נכד של הרב דוד פוברסקי. גבי שלנו. בקיצור, מספר, היה זה עניין לשאול את הרב שטיינמן, וזה עניין, כך או כך. הלך אליו. הוא פיקח, זה הרב דוד פוברסקי. כשהוא הלך אליו, לקח איתו את המכשיר הזה. זה מקליט? כן. זה מקליט. זה יכול להקליט. יכול להקליט, כן. כן? לקח מכשיר כזה. הביא אותו כאן, שאל את השאלה את הרב סלמן. כך וכך וכך. והמכשיר קלט את הכל. עד כאן. יצא, אמר, היית איזה עין הציבורי. כמו עסקנים אמרו שהרב שטיינמן אומר זה אסור. אמר להם הרב פוברסקי, הוא אמר מותר, אתה משקר, אתה משקר, הנה ההקלטה. אתם יודעים שהרבה פעמים מחתימים אנשים שלא היו ולא חתמו. הרב שיינברג, הבן שלי אמר לי, הבן שלי בא אליו, אבל הוא יד ימינו, שמע בישיבה, אין אף לא יותר לי. אמר לו, חתמת על זה, איזה מודע, לא. לא שאלו אותי, לא ביקשו אותי. וואי, זיופים. יש זיופים שקרים. אני חוזר המצווה הזאת לתוכחה. דבר גדול בידינו. מכשיר גדול, אלא איך לעשות אותו. אתם יכולים לזכות בעולם העולמות. זה שהחזיר בתשובה את הרב אורי זוהר. הרי לא רק אותו החזיר. את משפחתו, את אנשיו, כל אנשיו. אומנות, אלה ששחקנים, הושפעו מהם, יצא קידוש השם, הרבה. אני עושה חשבון כזה. יש כאלה שהולכים ל... אני זוכר בצעירותי, מטעם יד לאחים, שלחו אותי למושבים לדבר ב... זה בתשובה, דברים כאלה. כך ראו להיות. אבל בכל מקום, יש הרבה הזדמנויות בחיים, עכשיו יוצאים לחוץ, יבואו קרובי משפחה, לבית. העיר, לא נאשר את הדבר הזה. אם הבת באה, לא בצניעות, תקום, תעיר. פה זה פחות משהו. ההערה הזאת, לא עילה עכשיו, תעיר פעם אחרת. תתקן פעם אחרת, לא נאשר את העולם ככה, טוב ובואו. אבל יש מכם, הדבר הזה חשוב בעיניי מכל השנה הזו, כולה, מוצפה תוכחה, רק איך לעשות את זה. אתם יודעים שחב"ד, אני מעריך אותם מאוד מאוד, יש להם השיטה הזאת, הרבץ התורה, בכל מקום בעולם, כמה הועילו בעולם. אז אנחנו בצורה, פרסת הימה וקדמה ותימנה, אז בצורה שלנו נעשה את זה. ומה שאמרתי, החורבן היה שלא הוכיחו זה את זה. כל אחד, אחד לשון של הגמרא, לא חווה ירושלים על רבי חנינה, לא חווה ירושלים אלא בשביל שלא הוכיחו זה את זה, לא חווה ירושלים, מה זה ירושלים? כל ירושלים. כל ירושלים. שנאמר, היו שריה כאיירים, לא מצאו מרעה. מה היה זה? ראשו. שזה, בצד זה, נבוא שזה, אף יסעש באותו הדור. כבשו פניהם בקרקע, לא הוכיחו זה את זה. כתוב הגמרא, הגמרא אומר, סנדי קופה לב, אמר רבי יוחנן, מפני מה זכה ירובעם למלכות? מפני מה זכה ירובעם למלכות? רואה בנבט, מפני שהוכיח את שלמה.
מפני מה נענת במה שחושב ברבים. הנה, מלכות קיבל בגלל תוכחה. אני אבקש מכם, תיקחו את הדבר הזה לעצמנו, לאחרים. ספר מוסר, מסילת ישראל, כל הדברים האלה. כמה תענוגים מועילים. ותדעו לכם, התוכחה חזקה מועילה. זה אני יכול, בדקתי את זה, כל תוכחה מועילה. יש הרבה דברים. אדם הולך ברחוב, רואה ילד קטן, במקום שפוכת הזבל, בפח הגדול, שופך את הדבר הזה. תיגש אליו, תגיד לו, מה עושים ככה? רוצים דבר קטן, סיגריה. למשל, בישיבה, פלוני מעשן סיגריה. איך אתה עושה את זה? ניגשים אליו, הרי הסיגריות האלה מפריעה להרבה אנשים. יש הרבה מה להועיל בתוכחה. אולי אני אעשה עם דבר אחד, אני רוצה לך מישהו יקרא לרב שלמה, שהוא רוצה לי לגמרי. אבל את כולם תעשה את זה? לא. אני אומר בקצרה את הדבר הזה. דבר חשוב. קומו סעו ועברו את נחל ארנון. ראה נתתי בידיך את סיחון, מלך חשבון האמורי ואת ארצו, החל רש, החל רש, התגר בו מלחמה. וישלח מלאכים ממתבקדמות את סיחון. בקיצור, אני אגיד לך מה שקורה כאן. מי שקורא טוב, אני מדבר על פי הפשט. פשט, פשט, פשט. הקדוש ברוך הוא בורא העולם, נותן את התורה, הוא אומר לו על משה רבנו, לך תתקוף את סיחון. לא שלום, החל רש. תתחיל לעשות מלחמה. מה עשה משה רבנו? במקום שילך ויעשה מלחמה, מה הוא עשה? שלום. אמר שלום. איך אמר שלום? אומר רבי יצחק בר בן אין מה נפשך. אם הם יסכימו לשלום, אם יסכימו לשלום, מה יעשה משה רבנו? מה יעשה משה רבנו? שלום. יעשה שלום, הרי עבורו אמרו לאחל רעש. ואם לא יסכימו לשלום, בשביל מה עשה את זה? הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, לך לסיחון, החל רש, אתגר בהם מלחמה, תקה אותם. מלחמה. מה עשה משה רבנו? לא עשה מלחמה. הלך, ביקש שלום. אמר כשרבי יצחק בר בן אין מה נפשך, אם יסכימו לשלום, מה יעשה משה רבנו? שלום יהיה. בסוף יהיה שלום. שלום, הרי הבורא אומר לעשות מלחמה. מה התשובה? יש איזה מדרש, התשובה פשוטה. משה רבנו ידע את הקדוש ברוך הוא, ודאי ידע אותו. הוא ידע הוא ידע שהקדוש ברוך הוא רוצה בשלום. אף על פי שאמר לו אחר רעש, הבין משה רבנו שהוא רוצה בשלום. ועשה את הדבר הזה. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא ישרה שכינתו בארץ, וישרור שלום בין היהודים, בין היהודים, נזכר גאולה של בבי ורבי אמר לזה עד כאן. אמן.